שלום חברים, בסרטון הזה אני רוצה קודם כל לאחל לכם חג שמח, חג פסח שמח, ולספר לכם על אחד הלקוחות, סיפור הצלחה של הלקוחות שלי, שגם בעצם בעזרתו אני משלב גם את הריקודים וגם את השיווק, ואני מדבר על האחד והיחיד ירון מידן. מי ששמע ומכיר אותו אז יודע שהוא רקדן וכוריאוגרף ותיק מאוד, היה מופיע בהרבה להקות מחול וגם בארץ ובעולם, והוא מלמד סלונים ועושה הרקדות בכל ימי חמישי בפתח תקווה, בשעה 9 לומדים, ב-10 וחצי המסיבה. ואני רוצה ככה לספר לכם קצת על ירון ואת העבודה המשותפת שלנו. ככה לפני כשבועיים שלוש הוא פנה אליי ואמר לי, נועם, אני רוצה שככה תקדם את ההרקדות, והרמתי לו קמפיין ובנינו אסטרטגיה, וככה לאירוע הפתיחה שלו הגיעו כ-200 איש, כאשר מתוכם 70 חדשים שהגיעו, והכל כתוצאה מקמפיין אחד טוב עם אסטרטגיה נכונה. ובעצם התחלנו ככה לעבוד ביחד, וזה ממש ממש מרגש אותי, כי מצד אחד אני ככה עוזר, בכלל השיווק עוזר להרבה עסקים, לעזור להרבה אנשים. אם זה ירון, אז הוא בעצם עוזר לאנשים יותר לרקוד, להתחבר יותר לעצמם, להתנתק מהשגרה, להשקוט את הנשמה, ואפילו הריקוד עוזר גם בריאותית וגם יכול לשפר המון המון דברים בריאותיים מעבר לקטע הנפשי, ובכלל גם בעסקים אחרים. אני אתן לכם דוגמה שמאוד מרגשת אותי כל פעם מחדש שאני מדבר על זה. זוכר שעשיתי קמפיין לאיזשהו מטפל אלטרנטיבי שעוזר לנשים להיכנס להיריון, ואחר הקמפיין שעשיתי לו פשוט הוא קיבל 200 אנשים, נשים שככה התעניינו, לידים מה שנקרא, ומתוכם 40% הפכו להיות לקוחות, כאשר כולם בסופו של דבר הצליחו להיכנס להיריון, וזה ממש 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 מרגש אותי כל פעם מחדש. אז זה הצד האחד של השיווק, שבעזרתו אני ככה עוזר, בעזרת הבעלי העסקים, לעזור להרבה אנשים בתחום הבריאות, כסף, זוגיות. ובצד השני זה בעצם המקום שבו אני הולך ורוקד ומשתחרר וככה משקה את הנשמה, שזה מבחינתי שילוב מנצח. אז חברים, אם זה גם אתם רוצים ככה לבוא ולרקוד ולעוף על הרחבה, אתם מוזמנים לבוא כבר הערב, יש את מסיבת האביב בשעה 9 בפתח תקווה, ואם אתם רוצים עוד פרטים פשוט תרשמו לרקוד לנצח עם ירון מידן, תכנסו לדף העסקי בפייסבוק שאני הכנתי לו, תראו שם הרבה תכנים, ותראו גם את המודעה המנצחת שם שככה הביאה הרבה אנשים. ומעבר לזה, אתם מוזמנים, מי שרוצה לדעת איך לעשות קמפיין נכון וקמפיין טוב ורוצה שאני אעשה עבורו, או שאני נלמד אותו ונעשה ככה את הפגישות בזום אחד על אחד, אז פשוט שיחשום לי פנייה ככה בפרטי, אנחנו נתאם שיחה, נבדוק התאמה לפייסבוק, ואם יש באמת התאמה מלאה אז אפשר לקיים את הפגישה הזאת ולבחון זאת ביחד. אז חברים, מאחל לכולם חג פסח שמח, המון בריאות ואושר לכולם, ובואו לרקוד, בואו איתנו גם לרקוד הערב ובכל ימי חמישי יחד עם ירון מידן בפתח תקווה. אז חברים, שיהיה חג פסח שמח לכולם.